מנכ"ל משרד האוצר היה אמור להצטרף לדיון וגם התחייב בפני הוועדה שהוא יעדכן אותה במספר נושאים שמתחייבו בפנינו, וכמובן ששום דבר מההתחייבויות שלהם לא קרה, כולל ההגעה שלהם לדיון הזה. אני חייב לומר, ואני אומר את זה פה לחברי הכנסת, ואני אומר את זה גם למי שמצורף לדיון הזה באמצעות הזום, יש רושם שהיחידים שלא מבינים את גודל האירוע הזה, זה שר האוצר, מנכ"ל משרדו וראשי האגפים באוצר. הם מתנהלים כאילו הם באיזשהו יום-יום רגיל כזה שמנהלים את ענייניהם. ואני אומר לכם, זה הולך מראש הממשלה דרומה לכל ראשי האגפים ולכל המשרדים. בראשם משרד האוצר. עד לרגע זה אין אחד שמוביל את התהליך הזה, שמוביל את התהליך הכלכלי. זה היה צריך להיות, שר האוצר היה צריך לשבת פה בוועדה יום, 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 כל הזמן עם תוכניות שאנחנו רק היינו צריכים לאשר אותן. כל הזמן. אין כלום. שום תוכנית אין על השולחן. בדיחה. עומד ראש הממשלה ומצהיר על מענקים לעצמאים בפעימה השנייה, הם יקבלו והם יקבלו ויקבלו. אין טיוטת הצעת חוק אפילו. אפילו לא טיוטה לא הונחה פה. שכירים בעלי שליטה נזרקים ככלום לדמם ברחוב. לשם הם שולחים את האנשים. אני אומר לכם שפה היינו צריכים לתבוע בתוכניות, ברפורמות, בוויכוחים, שהאוצר היה אמור לקחת את המשבר הזה ולהפוך אותו להזדמנות. היה צריך לשבת פה עם הרמה של רפורמות שהוא היה דורש מאיתנו לאשר. דווקא עכשיו, אפילו שאין ממשלה, דווקא שהכנסת מבינה את מצב החירום הזה ומוכנה להתכנס פה בלי קשר כל סיעות הבית וכל חברי הכנסת. במקום זה, אנחנו תובעים בכותרות על כותרות ומסיבות עיתונאים על תדרוכים. אנחנו תובעים בכותרות והציבור תובע תחת החובות בגלל השטויות שמשרד האוצר מבצע. ראש הממשלה, שר האוצר וכל הפקידות, כולל מנכ"לי המשרדים. בסוף אנחנו מסתכלים על הנתונים ורואים שמתוך 41 אלף הלוואות שביקשו בקרן שאנחנו אישרנו אותה לפני חודש, אושרו 1,900. מישהו בכלל מעיז להציג את הנתונים האלה? ולהגיד, אנחנו משחררים כסף? עמד ראש הממשלה לפני כמעט חודש ואמר, אנחנו משחררים מיליארדים, פחות ממיליארד שקל. 1,900 הלוואות מתוך 41 אלף בקשות. 600 אלף עצמאים במדינת ישראל, רק 120 אלף קיבלו סיוע. איפה עוד 500,000 עצמאים? ומה קיבלו 120 אלף האלה? בקושי 4,000 שקל בממוצע. עם מה אתם רוצים שאנשים ילכו למכולת? עם מה אתם רוצים שהם יקנו לחם, חלב וביצים, שגם זה היה מחסור פה? עם מה אתם רוצים שהם יקיימו את המשפחות שלהם? זה בכלל לא משנה למי הם הצביעו ומאיזה מפלגה הם ומאיזה... מה זה קשור בכלל? זורקים פה 2.5 מיליארד שקל בשביל לתת קצבאות ילדים לא למי שצריך. ואין כסף, אין 2 מיליון שקל לתת לילדי אומנה. אני אומר לכם, שר האוצר כחלון ומנכ"ל המשרד שלו בבית בורחים מהוועדה הזאת. ראש הממשלה עסוק ביצירת דרמות עם כותרות וסיפורים באוויר. ביצועים אפס. הביצועים של הממשלה הזאת במשבר הזה הם אפס. כלום. לא הייתי מעיז לבוא לפה בכלל, אם הייתי פקיד ממשלתי עם הנתונים האלה לוועדת כספים, ולהגיד לכם, ככה אנחנו מטפלים, חודש וחצי במשבר. לפני חודש וחצי התחלנו לסגור את המשק, וזה מה שעשינו עד עכשיו. נתנו ל-1,900 עסקים הלוואות. אתם לא מתביישים? לא מתביישים? חודש הוועדה הזאת בקשת מהממשלה, תגידו מה האסטרטגיה שלכם. תגידו מה התוכנית עבודה שאתם הולכים להתנהל איתה. מה סל כלים? עם איזה הוראות? מה עכשיו, מה צריכים לעשות הפקידים במשרדים? אין נתונים, אין אסטרטגיה, שום דבר. אני אומר לכם, נתניהו וכחלון, כחלון ונתניהו נוהגים באוטו הזה ודוהרים את כל מדינת ישראל לתוך תהום. ועסוקים בכל השטויות שמסביב. חוץ מבכלכלה. חוץ מבמה קורה באנשים שישבו פה היום מחוץ לכנסת והיו צריכים לעלות להפגין. בשביל מה? בשביל לקבל את המינימום שמגיע להם? בשביל לצוף מעל המים? אף אחד פה לא מבקש להתאשר על חשבון המדינה מהמשבר הזה. כל העסקים באים לפה ואומרים, תנו לנו לעבור את זה חיים, תנו לנו לעבור את זה. למה בכל מדינה אחרת מבינים את האירוע הזה? מבינים שלא צריך להוציא את העובדים לחל"ת, אלא צריך לתת את הכסף כדי שהעובדים האלה ימשיכו לעבוד.
ב-20%, ב-30%, ב-40%. אמרנו את זה לפני חודש. אומר את זה מנכ״ל ביטוח לאומי, אומר את זה מנכ״ל משרד הרווחה. איפה אתם? איפה אתם? איפה? איפה מנהלים ישיבות על ישיבות על ישיבות? שום דבר. שום דבר הממשלה הזאת לא עושה. בושה וחרפה. אני אומר לכם, בושה וחרפה. אם שר האוצר לא יתייצב פה, אם מנכ״ל המשרד שלו לא יתייצב פה, ויציג לנו תוכנית מאלף ועד תו, מי אתם רוצים שיצא אחר כך? מי אתם רוצים שישלם לכם מיסים? מי אתם רוצים שיצא לעבוד, שינסה לעשות משהו בתוך האירוע הזה? מספרים סיפורים כל היום, דיבורים כמו חול, ואין מה לאכול, ולצערי, ליותר ויותר משפחות, בגלל ההתנהלות של ממשלת ישראל, לא יהיה מה לאכול. בדיבורים יש לכם 100, במעשים 0. ישיבה נעולה.